מעריך את זה. בתל אביב אני מצופה שבחודש אוקטובר, נובמבר, דצמבר, יבואו גם כן אוטובוסים חדשים עם מוזגי אוויר, נמוכים יותר, עם קפיצים יותר רכים, עם פחות רעש, והציבור יחוש בזה. אבל הצורך לשפר את התחבורה הציבורית הוא צורך דחוף ולא ניתן לדיחוי. פרס, אני עכשיו בנקודה הזאת רוצה לשאול אותך. מר פרס, אם ישברו את המונופול שיש לקואופרטיבים ויאפשרו לחברות פרטיות או לחברה פרטית נוספת, חברה פרטית גם כן להיכנס לתחום התחבורה, האם לדעתך זה לא ישפר את השירותים? אני בספק רב, מפני שהממשלה או נציגות הציבור מוכרחה להתערב בשורה של דברים. למשל, במחיר הכרטיס. אם אתה אומר תחרות, אתה צריך להפסיק להתערב בקביעת התעריפים של התחבורה. הקורבן הראשון יהיה הציבור. מה שאתה קורא תחרות, פירושו של דבר, ייקור התחבורה הציבורית, ופגיעה קשה מאוד במצבם של אנשים שאינם עשירים במיוחד. זה יהיה דבר ראשון. דבר השני, הממשלה מוכרחה להתערב במפת התחבורה. למשל, אנחנו מוכרחים לקיים תחבורה לדי זהב, יישוב נידח. זה לא תחבורה משתלמת. זאת אומרת, אתה עוד פעם צריך להיכנס בעניין של סובסידיות. דבר שלישי, יסו גם אוטובוסים חצי ריקים. מי ישלם עבור האוטובוס שהוא חצי ריק? שוב פעם ישלם המסים. כלומר, אתה מוכרח להגיע למסקנה, לארץ, שבסך הכל ארץ קומפקטית, עם יישוב שאיננו הכי גדול בעולם, להנהגת ביקורת טובה, איכות טובה, שירות עדיף, אבל לא בהליכה של תחרות, פיזור וייקור, שזה יפגע במאות אלפי משפחות. לאחרונה, מר פרס, משנסתיימה השביתה, אתה יחלו ודאי מגעים ביניכם לבין הקואופרטיבים. מה אתם מציעים להם? ובכן, למעשה, מיד עם סיום השביתה, אני פגשתי את נציגי הקואופרטיבים, ואמרתי להם שכל מה שהממשלה הבטיחה ערב השביתה בינו עומד, במילים אחרות, שאנחנו מוכנים למנות שופט כבורר, כפי שהודיע שר המשפטים לפני 3-4 ימים, שאנחנו מוכנים לשלם את ה-21 מיליון לירות עד ה-15 לנובמבר. חברת העובדים רוצה קצת לבוא לעזרת הקואופרטיבים בקבלת הלוואות, אין לנו שום התנגדות וכדומה. תודה רבה לך.